להבינה עד שיגיע זמן הדברים, ולאחר מכן אמר לו, הנך מותר לדבר. ואז עמד נחמן ואמר בזו אחר זו 5 נבואות מסודרות בחרוזים לפי סדר האלף בית בשפה קשה מאוד לפענוח, וכשסיים את דבריו גילה להוריו שימות ממש בקרוב, וכן היה. מעט לאחר מכן הוא נפטר ונקבר בכפרו, הכפר ברעם שבגליל, וקברו ידוע ומוכר עד היום, ונחשב לאחד הקברים הקדושים ליהדות, תחת השם רבי נחמן קטופה או חטופה, על שם שנקטף או נחטף בעודו נער. 5 הנבואות שאמר נחמן נועדו ועברו מדור לדור, וקיבלו את השם נבואת הילד. הנבואות התפרסמו כנספחים לספרי קודש כאלה ואחרים, כמו נגיד ומצווה, ובמאה ה-20 הוכללו הנבואות באוצר המדרשים. לפני כ-500 שנה נכתב על הנבואות פירוש מיוחד מפי הרב המקובל אברהם בן אליעזר הלוי, שיצא בהוצאה מחודשת לאחרונה. במשך כל הדורות התייחסו לנבואות הללו כנבואות קדושות, והרב הקדוש בעל השומר ומונים כתב בספרו כי מקובל בידו לגבי הנבואות הללו שכולן הן דברי נביאות קודש קודשים, וגם ידוע שהצמח צדק הסתמך על נבואות אלה. הנבואות הללו נכתבו בארמית קשה, מעורבת קצת בעברית, ערבית וכנראה גם מעט יוונית, מה שמקשה מאוד להבין את פירושן המילולי, ועוד יותר קשה להבין את משמעותן האמיתית. הנבואות נכתבו בדרך כלל בצורה של פסקאות בנות 4 שורות כל אחת, שבדרך כלל מתחרזות בסופן. אבל כנראה שהגיע הזמן לפענח את נבואת הילד, כפי שהורה רבי פנחס לבנו, שיאפשר לנבואות להתפרש רק כאשר יגיע הזמן. בתקופה האחרונה התגלה הפירוש של קטע מהנביאים על ידי חסיד אמריקאי בשם רבי יעקב נתן, שעוסק רבות בענייני נבואות הגאולה. פרשנות הקטע לא רק מאפשרת לנו להבין מה שעתיד לקרות, אלא גם פותחת לנו פתח להבין כיצד נכתבים דברי נבואה ומהו המפתח לפענחה. הקטע המדובר נמצא בנבואה הרביעית ועוד צדיק. וכך נכתב שם. סולמה דרודוס, כד התייהב לגרוס, קריב אגרוס, רומי למהרוס. התרגום לעברית הוא בערך כזה: כי הצלם של רודוס יהרס, דעו שקרוב קיצה של מלכות הרשעה. הצלם של רודוס ידוע מוכר. הפסל נחשב לאחד מ7 פלאי תבל של העולם העתיק, ונקרא בפי העולם הענק של רודוס, או בלועזית The Colossus of Rhodes. פסל ענק של אליל השמש היווני, שעבדו להקים אותו במשך כ10 שנים. בערך בשנת 280 לפני המניין המקובל, הוא עמד על תילו בעיר רודוס, והתנסה לגובה של כ35 מטר. מי שמסתכל על הפסל אינו יכול שלא לראות את הדמיון המדהים שבין האליל היווני העתיק ובין הפסל האמריקאי המודרני. הדמיון לא מקרי. האומן שיצר את פסל החירות היה פסל צרפתי בשם אוגוסטו ברטולודי, שהשתמש בדיוק בפסל הזה בתור השראה לבניית פסל גדול חדש בעולם המודרני. רבים לא יודעים, אבל האמת היא שהפסל המקורי שתכנן ברטולודי לא יועד להיות פסל אמריקאי, אלא הוצע דווקא למלך מצרים בצורה של אישה ערבייה מכוסה ברעלה, שתעמוד עם הלפיד הידוע מעל תעלת סואץ. He traveled to Egypt for the opening of the French-built Suez Canal. He wanted to build a mammoth monument at its entrance, a lighthouse in the form of an Egyptian woman bearing a torch. He presented his plan to the ruler of Egypt, gave it the grand title of Progress, or Egypt carrying the light to Asia. He was turned down, but only momentarily discouraged.
רק סירובו של המלך המצרי גרם לכך שהאישה הערבייה תיבנה בסופו של דבר, ללא הרעלה, בארצות הברית, בצורת פסל החירות. מי שביקר בפסל החירות מכיר בוודאי את השיר המוטבע על לוח מיוחד מפסל החירות, המתאר את הפסל. שמו של השיר הוא הענק החדש, The New Colossus, להבדיל מהענק הישן, The Colossus of Rhodes, הענק של רודוס. ובכן, מסתבר שלפעמים גם לפסלים יש גלגול משונות. אבל מה עלה באמת בגורלו של הענק הישן? האליל היווני ברודוס החזיק מעמד פחות מ-60 שנה, ונהרס על ידי רעידת אדמה שפקדה את האי. The fallen Colossus remained a wonder of the world. Tourists flocked from all over the Mediterranean to marvel at its giant remains. It was left lying where it had fallen for 900 years. הפסל ההרוס מוזכר גם במקורות יהודיים, ובתלמוד הירושלמי, במסכת עבודה זרה, יש דיון הלכתי האם מותר ללכת בצל של שברי הפסל שנותרו, או לא. מכאן אנחנו רואים שהפסל ברודוס היה הרוס בערך 700 שנים לפני שנולד הילד נחמן שהתנבא עליו. אז איך ייתכן שבכל זאת הנבואה מדברת על הריסתו של הפסל שהיה כבר הרוס? התשובה לכך היא פשוטה, והיא גם יסוד להבנת חלק גדול מהנבואות בכלל. הרבה פעמים מראים לנביא מראה כלשהו בחזון, אבל הנביא לא מבין מה הוא רואה. בספר דניאל ובספר זכריה אפשר לראות פעמים רבות שהם רואים דברים מסוימים, ואומרים בפירוש שאינם מבינים מה הם רואים. לפעמים החזון הוא מטאפורי, משל למה שיקרה, אבל לפעמים החזון הוא דברים כפשוטם, והנביא נאלץ לתאר אותם לפי מילון המושגים שלו, לפי הדברים שהוא מכיר או שמע עליהם בתקופתו. הילד נחמן ראה בנבואתו את פסל החירות. הוא לא ידע מה הוא רואה, אך לפי הנבואה שקיבל, כשהוא ייהרס, יבוא קיצה של מלכות הרשעה. לפי מה שהוא ראה, ולפי מה ששמע על הפסל של רודוס, הוא הבין שמה שהוא ראה יכול להיות רק הפסל של רודוס. נכון שהפסל היה הרוס כבר 700 שנה, אבל זה מה שהוא הבין שהוא ראה, ולכן כך הוא כתב את הנבואה. רק לפני כ-120 שנה, לאחר שהתחילו להקים את פסל החירות, בערך באותה התקופה של העלייה הראשונה, אפשר היה להתחיל להבין את נבואתו הקדושה. וכך למדנו על סימן נוסף שעתיד לקרות לפני הגאולה הסופית, והוא הריסת פסל החירות, שאינו אלא העתק עם שינויים של אליל יווני מהתקופה הקדומה. גם הרב המקובל שמעון דהן שליט"א, שהיה תלמידו של הרב הצדיק סעדיה לוי נחמני, זכותו יגן עלינו, שדייק במספר תחזיות בדור האחרון, אמר בשיעור בכסלו תשס"ו שפסל החירות ייהרס בשלב מסוים, למרות שלא הסביר כיצד זה יקרה, ואמר שברגע שזה יקרה נדע שהמשיח עומד ממש להתגלות.